נזמין את רפאל, אתה מוכן? אנחנו מיד נסיים את שלב הברכות. היום אני אהיה האיש הרע אגב מבחינת זמנים, אז... בוקר טוב וברוכים הבאים. שמי רפאל כהן, בוגר שלווה. פעם אני הייתי איתי, כאן חניך. אני שמח אל המון מולכם. בתחילת הכנס שעסק עם התערבות מוקדמת. התערבות מוקדמת ממוקדת בעיר ובהורה. הסיפור שלי הוא הסיפור של ההצלחה. הרבה בזכות של אמא שלי. שהתאמצה כדי לתת לי את כל הטיפולים מגיצאים. עברתי מתוחים, טיפולים וריפוי בעיסוק, פיזיותרפיה, קלינית לתקשורת, הידרותרפיה ועוד. במהלך הטיפולים הרופאים אמרו לאמא שלי שאני לא אצליח לתפקד, ובטח לא לקרוא ולכתוב. גם שמרפאה בעיסוק אמרה לאמא שלי, למה מחביאה אותו? למה את לא מוציאה אותו החוצה? כן. ואמא שלי בכתה והבינה שחלת באמת לפרוץ ולגלות את זה. היא אמרה לרופאים, אתם טועים, אותו שהוא הצליח. בשבילי היא עשתה מלחמה. תמיד לא היה קל. ולמה אני מספר את זה? כי הסיפור שלי, אני רוצה לחזר אתכם, מהדרך שלכם. המשיכו לטפל לתינוקות וילדים ולא לחביא אותם. תדחסו עם כל אחד ואחד כשווה. תזכרו שגם השמיים הם לא הגבול. כי כל אחד ואחד הוא יחיד ומיוחד. תהנו מיום המקצועי הזה שהושקע בו חשיבה רבה. ובהצלחה. וואו, תודה רבה. זה באמת מאוד מאוד מרגש. אני אגיד ממש כמה מילים. אתמול עשיתי טיימר, זה יצא 2.5 דקות, תפתחו שעון. אז שוב, תודה רבה לכולכם שהגעתם מרחוק ומקרוב. להיות שותפים איתנו לידע באמת מאוד מאוד ייחודי. אני חייבת להגיד שלימדתי כמה שנים באונו, יש כאן סטודנטיות שלי, כבר לא סטודנטיות, נורא כיף לראות אתכם. ותמיד הייתי אומרת בשיעורים, יש משהו בתינוקות שאנשים קצת חוששים, חוששים לטפל, מרגישים שהם לא יודעים, אז הנה, אנחנו פותחים את ההזדמנות כאן ללמידה משותפת. למעשה התינוקות של היום זה דור העתיד שלנו, ואומרים שצריך כפר שלם כדי לגדל ילד אחד. ואני מוסיפה שצריך כפר שלם אכפתי ואוהב כדי לגדל ילד אחד. אני רוצה להודות באהבה לכפר שלווה, המקום המיוחד הזה, שמגדל וגודל עם כל ילד באהבה ובאכפתיות. הצוותים כאן שמיד תשמעו על העבודה שלהם, מגיעים לכאן בכל בוקר חדורי תחושת שליחות. זה לא קלישאה, אני מניחה שעד סוף היום גם אתם תשתכנעו בזה. מספיק לעמוד כאן ליד המעליות בבוקר ולראות איך מטפלות והגננות מנשקות את הילדים בכזו אהבה, משהו מדהים. אני רוצה לספר סיפור קצר. הרופא בשם דוקטור אריאל, תתקן אותי, איך קוראים לו? סקוטרו. מומחה, בעל שם עולמי מארצות הברית שהגיע לכאן לראות את המקום. מה זה הפלא הזה שנקרא שלווה? הוא הגיע לפני מספר שבועות. ואז שאלנו אותו את השאלה המתבקשת, האם ראית מקום כזה נוסף בעולם? באמת לדעת, והוא חשב וככה אמר לו, לא ראיתי, ושיח לחשוב אחרי כמה דקות, הוא אמר, בעצם ראיתי בדובאי, משהו כזה באיזה מקום, בערב הסעודית, הנה, טוב שאתה כאן, בערב הסעודית, והוא אמר, אבל ההבדל שבערב הסעודית שם זה בשביל להרחיק אותם מהקהילה ושלא נראה אותם, אם אפשר לשים אותם באיזה מדבר. זה שונה מאוד מאוד מהחזון של שלווה, החזון של ההתערבות המוקדמת, בגלל שאנחנו מאמינים ורוצים שאותם תינוקות שיגדלו, ישתלבו בקהילה, יהיו חלק מקהילה, יחיו חיים עצמאיים וישתלבו היטב.
ואם כבר הזכרנו מדבר, אז להבדיל, התחלנו בשבת האחרונה לקרוא בתורה בחומש במדבר, ראיתי דבר נחמד שכתבה סיוון רהב מאיר, שזהו חומש שמתרחש בין לבין, בין היציאה ממצרים לבין הכניסה לארץ ישראל. וזה מלמד אותנו דווקא להתייחס לדרך ולא לזלזל בה, לתת ערך וחשיבות לדרך שעושים ממקום למקום. על זה אמר הרבי מקוצק, אני אף פעם לא בדרך לאנשהו, אני תמיד כבר במקום. אז אני מאחלת לכולנו שהדרך שנעשה היום ביחד, באופן כללי הדרך של הטיפול, תהיה דרך מענה, דרך שנזכה לקדם וגם ליהנות. אני רוצה לסיים בעוד כמה תודות. תודה למיכל אברמצ'יק, אפרת. ותודה מיוחדת, בגלל שהרעיון של היום הזה כבר היה אצלי בראש הרבה שנים, ולפני כמה זמן היא תפסה אותי, ובכל מאיים שאי אפשר להתבלבל במשמעותו, אמרה לי, אם את לא מציעה את היום הזה לפועל, היחסים ביניהם מסתכלים. אז באמת, אני מאוד מאוד שמחה שברוך השם זה קרה, ואני חושבת שזו ההזדמנות להודות לאיש מיוחד, למר יוחנן סמואל, המנכ"ל של שלווה. אני רוצה לספר שכשעברנו מהרנוף לכאן, למעשה היה צריך חזון ושאר רוח להבין שיצטרך את תחום מחקר ופיתוח ואת כל התורה של שלווה, ואנחנו נצטרך כבר להציג אותה בצורה הרבה יותר מסודרת, ויוחנן ראה את זה, קידם את זה, ואפשר להגיד שהוא די זורם איתי עם כל הרעיונות הביזריים שלי, וחלק מהם באמת יוצאים לפועל. אז תודה רבה. כמו שאמרתי, אני אקפיד על הזמנים, אנחנו מתחילים עכשיו לרצף של הרצאות. מאחלת לכולנו יום מאוד מאוד מוצלח, ותודה רבה. הראשונה, נכון לבוא.